נחש צפה, נחש צפה. ככה בערך. עקב התקפת טילים על ישראל הופעלה אזעקת אמת על כל תושבי ישראל לחבוש מיד את המסכות, להסתגר בחדר האטום. אני זוכר בעיקר את הריח של הגומי של המסכה. זה היה כמו ריח של משהו חדש שקונים, אבל מגעיל. מה שאני הכי זוכר זה את השקופית הזאת שהייתה בטלוויזיה. לא, אני זוכר כאילו שכתוב אזעקה בעברית ובערבית, פור, קצת ורוד משהו מה זכור לי מסביב. עיצוב כזה מזעזע שנחרט לי בראש. היה קטע של לקשט את המסכות מגן. זה היה מין תחרות עיצוב כזה של הבנות. כל הזיכרונות שלי של המלחמה קשרים באוכל. זה עולם המושגים של ילדה בת 8. תשמע, האמת שאני זוכר שהיה כיף. זה היה בחדר שלי, המאסקינג טייפ, הבלגן, כיף. כאילו בזיכרון שלי זה נראה כמו סרט של מישל גונדרי, כל החדר עטוף בניילונים. וכשהיינו נכנסים, אז היה צריך להדביק את זה מחדש על הדלת, ולשים מגבת רטובה למפה. זה מטופש, מאסקינג טייפ, כאילו, מה באמת יעזור מאסקינג טייפ כשיש התקפת טילים? המדד מספר 1 למה מתאים להיות חדר אטום, זה חדר עם טלוויזיה קודם כל. לא לשכוח להוציא את הדקה. צבעתי את החדר, צבעתי את המשקופים, צבעתי את הכל, ואז התחילה המלחמה, הכל כאילו נהרס. העניין של לבדוק אם הסמרטוט באמת כיסה את המרווח בדלת או לא, זה נראה, כבר אז זה נראה מגוחך האמת. אני זוכר שהגעתי לבית כנסת, וכל הבית כנסת, והיינו קהילה כזאת של דוסים, כולם עם זקנים, כולם היו בלי זקנים. המחנך שלי, כאילו, היה לו זקן כזה גדול, פתאום קיבל כאלה בייבי פייס עם אוזניים בולטות. באמצע הארוחה תפסה אותנו האזעקה, וכל המשפחה, יחד עם המשפחה של החברים והסבתא, וכולנו נכנסנו לתוך החדר ארונות. חדר ארונות? לחדר ארונות. מה זה חדר ארונות? הוא היה אטום? למה? כי זה היה החדר האטום שלהם, כנראה. חדר ארונות היה חדר האטום שלהם? חדר ארונות. כן, כי זה חדר פנימי בטח. כן, זה חדר בלי חלונות. מוזר. מה אני אעשה? סדאם חוסיין הוא ניסינו הנערץ ואהוב, אבל הוא קצת מופרע בנפשו, אפשר לומר. כמו כאילו גרגמל בהתחלה, ככה ציירו אותו מהמקור כל הרוע וזה, אם מישהו המציא את המלחמה הזאת, אז הבחירה שלו בנבל היא גאונית. כל מישהו עם שפם כזה, הוא קצת קומי. מנהיגנו הדגול והנערץ, אדם. זה מכאן יא מטומטם, בום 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 בום. חייתי בשקר כל המלחמה הזאת, כי אני חיבבתי את סדאם, באמת. הוא היה מין דוד כזה נחמד. אני זוכר את הקטע שהוא יושב בכיסא שלו ומביאים לו את ווילי המפוחד, והוא כולו ווילי רועד והוא שואל לו, נתנו לך חלב? כן. קיבלת קורנפלקס? כן. והוא מלטף אותו, ואני זוכר שנקשרתי אליו שם כבר. ריק. מילה לא יפה, אבל אנחנו נעשה אותה יפה. אמא שלי הייתה סוכנת נסיעות, אז ישר חתכנו לאילת, כי היה לנו שם מלון חינם. הייתה שם איזה ילדה מהשכבה שלי. אחרי אחת האזעקות, שיקרתי לה שתל אביב הושמדה. זאת הייתה הנשיקה הראשונה שלי, ובגלל זה מלחמת המפרץ זכורה לטוב. טוב, אתה לוקח זמנים? עושים כזה. הייתה תפיסה כזאת. לשים אותה כאילו? עכשיו, מה עושים? מחכים כאילו. מסתכלים על אבא שלך ועל אמא שלך על החוף, ואתה אומר, אני נראה מטופש כמוהם. אני זוכרת את אמא שלי עולה כזה סולם, ושמה בקומה העליונה של הארון שלי קופסאות שימורים של מלפפונים וטירס וטונה, וגם היא הייתה שמה קופסאות כאלה של שוקו עמיד. אבל היא לא הסכימה לתת לי, אמרה לי שזה לחדר האטום. היה כזה עניין שהיה אפשר להוריד את המסכות, והיה עוד צריך טיפה להישאר בחדר האטום. ואז ברגע שהורדנו את המסכות, אז אמא שלי הוריד את השוקו, וישבנו שלושתנו ככה עם הקופסאות של השוקו העמיד, שותים שוקו, וזה היה ממש כיף. הכי דאגו אצלנו בבית בחדר האטום לכלבים. לאמא שלי היה יותר אכפת מהכלבים. אני זוכרת אותם עם מסכות. אנחנו יושבים בארוחה משפחתית, אורז, קובה, כל הזה ופה ושם, וכמובן אזעקה, הולכים לחדר האטום, מרכיבים את המסכות, פתאום אני מרגיש כאילו שאני מבעבע, כאילו חייב לשחרר.
אמרתי, טוב, מסכות טבח וזה. אחרי 5 שניות, אתה לא יכול לנשום, כאילו, ואז אני אומר לעצמי, אם נוד זה לא יכול לעצור, כאילו, איזה חרדל, איזה עצבים, איזה, כאילו, כלום, זה לא שווה כלום. קנינו בסך הכל פה מסכות מעודפי הצבא ההוני, תרגע. ככל שהזמן עבר, המלחמה הפכה להיות יותר ויותר מצחיקה ומטופשת. תראה, בתכלס נפלו טילים, כאילו, על ישראל, אבל הייתה אווירת צחוקים. אין שום סיכוי! לא יודע, כאילו, אשכרה אמרו להורים שלנו להתכונן לשואה כימית, כאילו, עם ניילונים ומאסקינטייפ, כאילו, זה הזוי, בונה. זה פשוט מלחמה מטורפת, באמת, מלחמה מפגרת. טוב, מוכנים? 3, 4,